שלום לכם, שתי דקות פה של גישושים בין שתי הקבוצות. כמו שכבר אמרנו קודם, רמת השרון צריכה את הנקודות היום. ראשון לציון כבר מרגישה חופשייה, מה שאומר שניר ברקוביץ' נותן לה הרבה שחקנים שלו מנוחה, יש לו פצועים, יש לו מורחקים. ב-11 שלו היום אביחי דהן, השוער השני, פותח. עומר מזרחי, שחקן צעיר שפותח היום בצד ימין של ההגנה, לצידם של בן בכר, אלירן סיימון וויסאם רבח, תומר ססון קר, יובל חליבה ואליאן רוחנה, גם הוא מהנוער, שחקו בקישור. וקדימה בהתקפה אריאל לזמי, מידו ומור פדידה. מהצד השני רמת השרון גם כן מגיעה עם הרבה שחקנים פצועים ואדומים, אבל עם ההרכב החזק ביותר שעומד לרשותו של חיים שבו, גולן אלקסאסי בשער, פלורין אקים יוסת היום משחק בצד ימין של ההגנה, גל מאיו, גל בראל ואמירן שקלים משלימים את ההגנה, לונגו וסולומון משחקים בקישור האחורי, גיא בדש, יואלה בחצרה ופאדי זידן בקישור הקדמי, ומירוס טאבנטונו בהתקפה. דקות ראשונות, אין עדיין שליטה של אחת משתי הקבוצות. קרן ראשונה במשחק לרמת השרון, גיא בדש, משחק שני שלו ברציפות בהרכב, יוציא את הקרן הזאת לכיוון השחקנים שלו בתוך הרחבה. למעט מור פדידה, כל שחקן הראשון לציון ירדו להגנה, כדור חוזר לבדש, בדש עם כדור מסורב, אבל אביחי דהן, שמקבל היום צ'אנס בין הקורות של ראשון לציון, מרחיק את זה לקרן נוספת. Thank you.
להוציא את הקבוצה שלו קדימה, מה עם כדור לכיוון של שקלים. מצ'רון מניעה כדור אחורה בסבלנות, נסע למצוא את הפרצה בראשון לציון, ובינתיים היא מקבלת פה כדור חופשי אחרי עבירה של רוחנה. לרוחנה יש כבר כרטיס צהוב, הוא צריך להיזהר כדי לא לקבל כרטיס נוסף. בעד השליעד הכדור החופשי הזה, 30 ומשהו מטר מהשאר, שם קצת חיפות בתוך הרחבה, ועכשיו קורי נקים שוב לבעדש. בעדש עובר שני סכנים של ראשון, בועט לכיוון השאר, ושוב דהן הצליח לקלוט את הכדור הזה. כדור שוער לא משהו של דהן, הכדור נשאר של רמת שרון, ועכשיו יש פה התקפה של ראשון לציון. עם הקרן הזאת של רמת שרון, מישהו מרחיקה, כדור חוזר עד גל ברל, שוב לונגו מנסה למצוא את אמירן שקלים, הכדור זורח חוץ על החוץ. עדידה, כדור לכיוונו של לזמי, לזמי מוריד לעצמו עם הראש, אבל פלורין הקים מצליח להוציא לו את הכדור. לא, הכדור עדיין של ראשון. ראשון משוחררת, יכולה לשחק יותר התקפי, פחות לחץ, אבל בדקות האלה לפחות היא לא עושה יותר מדי לכיוון השער של רמת שרון, שנראית קצת יותר נחושה בדקות האלה. סולומון עושה פה פאול על חליבה, יש פה בעיטה חופשית בזכותה של ראשון לציון. ססון קייר גל ברל מצליח לנגוח את הכדור הזה, רוצה להוציא את הקבוצה שלו להתקפה. פה עבירה. רמת שרון, תנסה שוב לצאת להתקפה.
שוער לא טוב של דן, הכדור הזה אצל בדש, זידן, או לסולומון, שקלים, מי מגיע לכדור הזה? קרן, לזכותה של... וואו, 1-0 שערה. בדש עם הקרן הזאת לא יוצא יותר מדי, הכדור הזה חוזר להקים ושוב יחזור לבדש, יש פה שוב נבדל. של ראשון לציון, שלושה שחקנים צורים שם, חליבה עכשיו עם הכדור, אולי יש פה איבוד כדור של בראל, אבל לא, בראל משתלט. אישון.
חלי באים כדור ארוך, איזה ארוך, איזה עמייה. סולומון מאבד את הכדור הזה. קלים הייתם עכשיו עם הביתה הזאת, אולי ראיתם שחלפה לה ככה מעל השער של דן. רמת השרון הרבה יותר נחושה בדקות הפתיחה של המשחק הזה, אבל צריך להגיד, רואים שהשחקנים של חיים שבו בלחץ, פעולות פשוטות לא מצליחות להם להוציא כדורי חוץ, הם נלכדים כל פעם ומלכודת נבדל. הם מצד שני אבל מאוד מאוד רוצים, תוקפים, ראשון לציון מחכה מאחור ובעיקר יוצאת להתקפות מתפרצות או לפחות מנסה לעשות את זה. הדקות האלה הן של רמת השרון. מצד שני, אתם יודעים, במשחקים כאלה דווקא הקבוצה המשוחררת יכולה הרבה פעמים להפתיע. ראשון לא לוקחת יותר מדי סיכונים, יורדת אחורה עם הרבה מאוד שחקנים. רמת השרון תוקפת עם כל הכוחות שעומדים לרשותה, גם שני המגנים של הפלורין ושקלים עולים הרבה לעזרת ההתקפה. הנה, דווקא בדקות שאתם באים אלינו הכדור יותר בשליטה כתומה של ראשון, אבל בגדול עושה רושם שלפחות בינתיים רמת השרון מגיעה למשחק הזה כשהיא באמת צריכה יותר את הנקודות ועושה קצת יותר. כן, כן. בדש מוריד את הכדור הזה לאנטונוב, בדש נופל שם, רוצה עבירה, ריינשרייבר קרוב יותר, אומר אין פה כלום, אבל יש פה שחקן של ראשון ששוכב על הדשא. סולומון צריך לקחת כדור ללזמי, אבל הכדור הזה נשאר של ראשון לציון. דבח עם כדור לכיוונו של פדידה, ברל מנקה. רמת שרון שוב תנסה לצאת קדימה, נבדל פה של זידן. דבח לזמי עושה פה פאול, אבל כדור הזה של רמת שרון. סולומון, זידן, סולומון
קרן בזכותה של רמת שרון עם הביתה הזאת של לונגו. זידן, יש פה נגיחה ויש לנו שער של סולומון. רמת שרון עם 24 דקות של כדורגל, 1-0 לרמת שרון. השער הזה בינתיים משאיר אותם בליגה. רמת שרון שולטת פה במשחק מתחילת המשחק, דקה 24 היא גם כובשת את הראשון, 1-0 לרמת השרון. תראה, אני לא יודעת אם להגיד לך שהם מנומנמים ועומדים ברחבה כי זו איזושהי טקטיקה, אבל לדעתי פשוט, אתה יודע, הם משוחררים, אומרים לעצמם, רמת שרון תוקפת, אנחנו יכולים לגנוב פה גול בהתקפה מתפרצת, וזה מה שהם מנסים. ברגע שיש להם הזדמנות, הם מנסים ללכת קדימה, אבל אתה יודע, כשאתה מכניס שוער שהוא השוער השני שלך, ומעלה שני שחקנים שהם שחקנים, שחקני נוער, אז באופן טבעי אתה באיזשהו מקום מאותה את השחקנים להוריד רגל קצת. יד.
זידן, עם הכדור הזה, עדיין של זידן, רועד בדש, בדש לא מצליח להגיע, והכדור הזה יוצא החוצה. חליבה סיימון דבח לזמי עם ביתה לכיוון השאר פוגע במשקוף וההגנה של רמת השרון מצליחה לנקות ראשון לציון הייתה אמנם מנומנמת אבל אחרי השאר של רמת השרון היא תוקפת הרבה יותר נראית קצת יותר מסוכנת רמת השרון לפחות בינתיים עושה הגנה כמו שצריך לזמי עם הכדור הזה של ראשון לציון מחזיר אותו אחורה עד סיימון עדיין הכדור הזה של לזמי מנסה בעיטה מרחוק וקסלסי יוצא ולוקח את הכדור הזה אנטונוב נסה להגיע לכדור הזה, אבל הוא נשאר של ראשון, ששוב תשחק מאחור בניסיון להשוות את התוצאה כאן. סולומון כובש השער של רמת השרון עם הכדור הזה לכיוונו של בדש.
זה טעות פה בהגנה של ראשון, האם שקלים ינצל את זה, אבל לא, דן יורד לו לרגליים והכדור הזה יוצא החוצה. איזו הזדמנות לרמת השרון לנסות ולהכפיל פה את התוצאה בדקה 33 של המשחק. רמת השרון עדיין רק עם 1-0 כאן מול ראשון לציון. דן לא מצליח להשתלט את הכדור הזה, ססון קארו את פדידה בין ברי למאיו, פדידה מעביר כדור אחורה, ססון קארים בעיטה לכיוונו של אל קסלסי, אבל זה חלש מאוד, אל קסלסי לא מתקשה להתמודד עם זה. ססון קאר, חלימה וססון קאר, סיימון, פדידה, אולי עכשיו ראשון לציון תנסה לעשות משהו, השחקנים של רמת שרון נערכים בינתיים בתוך הרחבה, גל ברל מצליח להוציא את הכדור הזה מהרגליים של רבח.
הראל מרחיק פעם אחת לא טוב, הכדור הזה חוזר עד לזמי, שוב כדור פוגע ברגל כחולה, ראשון עדיין רוצה את הכדור הזה והיא מקבלת חוץ אחרי התעקשות של סיימון. יש פה פאול של חליבה. ראשון לציון מאבדת פה הזדמנות אולי לנסות ולעשות משהו טוב עם הכדור החופשי הזה. סיימון עם כדור לתוך הרחבה, לזמי עולה גבוה אבל לא מצליח לנגוח. עדיין כדור של ראשון. סיימון. טעות פה של ראשון לציון, ולרמת שרון יש הזדמנות לנסות ולצאת קדימה עם אנטונוב, אבל גם רמת שרון חוזרת אחורה ולא עושה יותר מדי פה. אנטונוב לכיוון Thank you.
עליבה לכיוון פדידה, פדידה מוריד עם הראש, יש פה נבדל. רק עכשיו חזרתי, לא מזמן. איזה חודש כזה, בקטנה. תודה, תודה רבה. נחתי, עסקתי קצת בדברים אחרים. אני לא...
כמו שאמרנו כבר, ראשון לציון כנראה רוצה לתת לשחקנים שלה לנוח, אולי עכשיו עם הביתה הזאת, שככה מבלבלת קצת את אלקסלסי, אבל נותנת להמון שחקנים שלה, שני שחקני נוער אמרנו כבר פתחו את המשחק, אבל זה מספיק למחצית אחת, ובמחצית שניהם יוצאים, גם רוחנה וגם עומר מזרחי, אבול היג'ה וגיא אסולי נכנסים במקומם. מאז השער של רמת השרון, צריך להגיד, ראשון לציון מנסה הרבה יותר, הולכת קצת יותר קדימה, אבל רמת השרון מבחינתה עושה הגנה כמו שצריך, שומרת על השער שלה, יודעת שהיום היא יכולה לסיים סופית את הסיפור. בלחץ, 200, 150, משהו כזה. בעיקר אוהדים של ראשון לציון, כמובן. כן. 110. הנה, מעדכנים אותי. 110 צופים. רציתי לפרגן להם, אבל אתה רואה, יש מספר מדויק, אז חבל. אם אין את המידה שלה, אל תביא כלום. לא, בא לי. פנדל. פדידה מנסה להגיע לכדור הזה, אבל קסלסי. Find
יש חילוף, והפועל רמת השרון יוצא מספר 24, גיא בדש נכנס מספר 11, ליאן. בוליג'ה עם הכדור הזה של ראשון לציון, מחפש שם ראש כתום, הכדור מגיע ללזמי, לזמי מכניס שוב כדור לתוך הרחבה, אבל הכדור יוצא החוצה מהראש של סיימון.
משקלים לבד עם הכדור הזה. אוש, איזה הצלה פה של דן. אנטונוב. חצרה עם הכדור הזה של רמת ששרון, השאיר אותו לסולומון ורץ לתפוס מקום קדימה, אבל רמת ששרון חוזרת אחורה, רוצה לשמור על השער שלה. תכף יהיה חילוף שלישית בראשון לציון. היי, עולה כיוון אנטונוב. טולום לא נעצר אצל ראשון. בוחצרה. מה יעשה אנטונוב? אני ממצא מישהו בתוך הרחבה. בודיאנוב. נוגח את הכדור הזה. בועט את הכדור הזה. 62. חילוף בהפועל ראשון לציון, יוצא מספר 19. בידו. נכנס. נופעת בחורה. מספר 28. אולה. עד גבורה. כן, תקשיבו, משחק שדווקא מתעורר, ראשון לציון נראית הרבה יותר טוב. ראיתם את העדיפה הזאת של דן, בכלל נותן תצוגה מאוד יפה. בנוגע למה שפרימו דיבר איתכם במחצית על ראשון לציון והפגישה שהייתה השבוע עם ראש העיר, אז אייל ברקוביץ' לא רוצה להגיב לדברים, אבל אני יכולה להגיד לכם שמתחת לפני השטח אין יותר מדי חשש שההסכם הזה בין ברקוביץ' לראש העיר יתבטל. מדובר, כמו שאמר פרימו, על הסכם לעשר שנים. והמדיניות שברקוביץ' הניג בשנה הזאת היא אמורה להימשך גם בשנה הבאה. זה אומר שלא יהיו זרים, זה אומר שינסו לקדם כמה שיותר שחקנים. הוא דיבר על גיא גרוס שכבר נמכר. ממה שאני מצליחה להבין, יש עוד שחקנים שאמורים אולי להימכר לקבוצות גדולות. יש להם שיתוף פעולה מאוד נרחב, כמו שראינו השנה עם ביתר ירושלים, והם מקווים להמשיך את זה גם בעונה הבאה. מבחינת ברקוביץ', בתור אחת מהעונות הראשונות שלו, אמנם לא הצלחה גדולה, אבל מסמלים את הפלייאוף העליון בשנה הבאה כאיזשהו יעד, ומבחינתם, למרות שהם בפלייאוף התחתון, הם מדובר בסוג של הצלחה, והוא לא מוטרד יותר מדי מהפגישה הזאת שהייתה במהלך השבוע עם ראש העיר. ימשיך גם ימשיך, אלא אם כן, אתם יודעים, יריבו או משהו, על החלה ביום שישי בערב או משהו כזה, אבל בגדול ראיתי אותם בתחילת המשחק, עושה רושם ששניהם ימשיכו את העונה, ימשיכו בעונה הבאה בדיוק כמו שהעונה הזאת מסתיימת. וברקוביץ', שאולי, אתם יודעים, נכנס כמו סוג של מחליף, יהפוך בשנה הבאה למשהו קבוע שגם יפתח את העונה.
מה אמרת? קוקי, מה אמרת? אני לא רואה אותו, אתה רואה את ברקוביץ'? אתה רואה את ברקוביץ'? איפה? הוא בצד? איפה בצד? פה בצד? בכבוד? זה רק הצלה מלמטה יכול לקחת אותו, אבל אני לא יודעת אם יש דרך להיות איתו בקשר. איזר, אתה יכול להיות בקשר עם... אין לנו קשר כי הוא נמצא פה ואנחנו לא יכולים לראות אותו מהזווית שלנו, קוקי. זה רק הוא עם הצלה מלמטה יסתובב אליו ויתפוס אותו. זידן, עם הכדור הזה, אבוחצירא כמעט מגיע ועושה פה את ה-2-0 לזכותה של רמת השרון. קוקי, איזר עכשיו ייתן לך מישהו שאתה רואה את הגב שלו יושב עם כובע כחול. זה נציג של ויצמן יער. קוקי, אתה שומע אותי? קוקי. האיש נרדם, הוא עכשיו הוריד את הכובע. מסדר את השיער, כאילו הוא יודע שאנחנו מצלמים אותו. חצרה, אנטונוב, אנטונוב לא מצליח להעביר כדור ושוב ראשון תנסה לצאת להתקפה, להשוות את התוצאה כאן
בדקה 71. איך 73? יש לך שעון, 76. מה? לא, בסדר, אבל יש לו שעון.
והפועל ניר רמת השרון יוצא מספר 99 אבו חצרה נכנס מספר 10 רוי מליקה שתיים אפס. אנטונוב קובע פה את השני מקרן של רמת השרון. גם ראשון לציון לא ראתה יותר מדי מה קורה פה בהתקפה הזאת של רמת השרון. שתיים אפס. דקה 77. שתיים אפס לרמת השרון. הראל נוגח את הכדור הזה, דן לא מגיע לכדור אבל הוא נופל עליו בסופו של דבר ומציל.
עיבוד כדור של בראל לכיוונו של ג'אברה. לונגו עם הכדור הזה של רמת השרון, ראשון לציון חוזרת אחורה מאוד מאוד לאט, אנטונוב לשקלים, שקלים מנסה למצוא שם ראש של שחקן כחול, אבל ראשון לציון מצליחה לצאת אולי להתקפה, יש לה עוד 5 דקות לנסות ולחזור למשחק הזה, אבל בינתיים עושה רושם שדווקא רמת השרון לא מוותרת פה, שקלים יותר למעלה מאשר בהגנה. רמת שרון מבזבזת פה זמן, מבחינתם יש להם עוד 5 דקות והם יודעים שהם נשארים עונה נוספת בליגה הלאומית, כמו שאמרתם שבו ייצב את הקבוצה הזאת ורוצה לחזור, רוצה לאמן אותה גם בעונה הבאה, עדיין לא הבטיחו לו חוזה אבל מבחינתו הוא יודע שאם הוא ישאיר את המועדון עונה נוספת בליגה הלאומית הוא לפחות יקבל הצעה ויצטרך לחשוב אם הוא רוצה אותה.
קטונוב עם הכדור הזה. אולי עכשיו רמת שרון תעשה פה את השלישי. גל מאיו כמעט מגיע לנגוח, הכדור הזה מגיע עד שקלים, יוצא החוצה. לונגו עם הכדור הזה, צריך לחלץ אותו אולי. הלו, הגנה של ראשון מרחיקה את הכדור הזה עד אנטונוב. נשר 2-0. נשר 2-0. יד. אה, כדי להישאר, נכון. מה זה הרחקת כדור הזה? שתי דקות תוספת זמן, מוסיף פה ריין שרייבר, ויש לנו פה קרן לזכותה של רמת השרון. עם פלורין עם קרן קצרה לכיוונו של לונגו. לונגו לאנטונוב. רמת שרון מנסה פה לבזבז זמן, הם יודעים שהם יכולים להישאר פה בליגה בעוד דקה וחצי. הכדור אצל גל מאיו, אחד השחקנים הוותיקים בקבוצה, שחקן עם הרבה ניסיון, יודע שפשוט צריך להחזיק את הכדור כמה שיותר ברגליים שלהם. ואוטוטו ריינשרייבר ישרוק פה את שריקת הסיום. רמת השרון תבטיח לעצמה עונה נוספת בליגה הלאומית. חיים שבו עושה את המטרה שלשמה הוא הובא למועדון הזה באמצע העונה. רמת השרון תוכל להתחיל לתכנן כבר את העונה הבאה. עדיין רמת שרון פה עם הכדור. לונגו לא מגיע לכדור הזה, הכדור של ראשון לציון עכשיו ממש עם הזדמנות אחרונה כדי לנסות לעשות משהו עם הכדור הזה לכיוונו של פדידה, אבל גל בראל עודף אותו יפה מאוד. באר שבע בהליכה, מחזיקה את הכדור. רן שרייבר עדיין לא מסתכל על השעון שלו, כבר עברו להם שתי דקות תוספת הזמן שהוא הוסיף. זו באמת תהיה ההזדמנות אולי האחרונה. גרחד לסולומון, שקלים פה באמצע גם כן, מנסה לשמור על הכדור. לונגו עדיין, פלורין. אולי אנטונוב יעשה פה, יקבע פה את תוצאת המשחק ה-3-0. שתי דקות שהוסיף ריין שרייבר כבר מזמן הסתיימו, והנה עכשיו ריין שרייבר שורק. רמת השרון נשארת עונה נוספת בליגה הלאומית. חיים שבו משלים את המטרה שלשמה הביאו אותו למועדון הזה. שתי הקבוצות בעצם
מסיימות את המטרות שלהן העונה, רמת השרון נשארת עונה נוספת בליגה, יש קצת שמחה פה של השחקנים, לא יותר מדי יוצאים מגדרם, הם היו די בטוחים שהם יעשו את זה. מעט האוהדים שהגיעו מרמת השרון מעודדים פה את השחקנים של חיים שבו, הם מבטיחים לעצמם עונה נוספת בליגה הלאומית. שבו עדיין לא קיבל הצעה להישאר כאן לעונה הבאה, והוא מאוד מקווה לקבל הצעה כזאת, אבל הוא מבחינתו ינסה למצוא קבוצות קצת יותר אטרקטיביות, אם לא, כמובן שרמת השרון היא הבית שלו והוא ישמח להישאר. וזהו, 2-0 כאן משערים של סולומון ואנטונוב במחצית השנייה. רמת השרון מנצחת 2-0 ונשארת עונה נוספת בליגה הלאומית. המיקרופון הממותן שם. אפשר לשמוע אותם?